במשך שבוע אחד לאסוף את כל שאריות העץ, שהן בגודל סביר כמובן, שיצטברו אצלך במגרה. לא הבנתי את התרגילים שלה. שלא תהיה לנו מס הכנסה הזאת. אוקיי. אנחנו עובדים לפי הזמנות ולפי תוכניות מסודרות. אין פה כלום, אני... אין. אבל יש שם הוראות איך לבנות. מה? יש שם הוראות בנייה. אני לא מבין את זה. מה, אבל לא קראת אפילו? מה? לא ניסית לקרוא. לא. סליחה, יש לי עבודה. זהו, זה הצליחה, נכון? די, אני לא יכולה לאכול כל כך בספגניות. לך לחנות הצבעים הקרובה. בחר צבע טורקיז של ים, שניתן לצבוע בו עץ. מרתון תל אביב. אני נשבע לך רינה, תני לי צ'אנס, אני אעשה לעזרה, הפיצוי הכספי בהחלט מוזר. אז מה תשאיר לך לעבודה? כן. משקל היום. מה? אני אקבל את הציור בסוף. אך טענו כי אכיפתה של הקפאת בנייה ביהודה ושומרון אינה מאפשרת לה להקצות כסף דחתה שתי הצעות חוק של האופוזיציה ולפיהן תממן המדינה לחיילים משוחררים משנת... בצבעים, מה זה נקרא טורקיז אצלך? אצלי זה לא משנה מה נקרא טורקיז. משנה מה נקרא אצלך טורקיז. בבקשה, כיסא. תתחדשי. רוצה לשבת? כיף גדול, נתן לי אפשרות חופש אומנותי לעשייה, חירות אומנותית, ונחמד, שגם התוצאה יצאה לגמרי לא רע. מעניינת מה שנקרא. בדרך כלל מדמיין או מחליט על איזה שהם קווים כלליים, מה אני רוצה, איך אני רוצה שזה יעשה, ואז אני מתרגם את זה למפרטים, מפרק את זה לחלקים, חותך ומחבר. במקרה הזה, כמו שדמיינתי, ככה יצא. במקרה הזה גם הייתי צריך להתאים את זה לשאריות של חומר שהיו לי. אם יש חתיכה בולטת, נסר אותה. תודה רבה.